שלום, היום אני אראה לכם איך להחליף מפות בשרת מיינקראפט וגם אפילו בסינגל פלייר. הנה זה השרת שלי, קטן, אני יודע, זה ביתי בכוונה שלא יהיה לי בעיות בסרטון. הנה זה העולם שלי, זה כל השרתים שלי. אני נכנס לשרת הזה, מוציא את המפה שיש לי ומעביר את המפה שאני רוצה לשים אותה עכשיו. אתה עושה להדבק לשרת שלך, ואז אתה מפעיל אותו, ואז אתה נכנס למיינקראפט, ואז אתה רואה שהמפה אחרת, וזה סתם מפה של ההמצאות שלי, לא ממש המצאות, אבל דברים. טוב, עכשיו אני אראה לכם איך לעשות את זה על סינגל פלייר. רק אני מפסיק את השרת. הנה. עכשיו אני אראה לכם איך לעשות את זה על סינגל פלייר. רושמים אחוז, אתם לוחצים להתחיל בצד, בחיפוש אתם עושים אחוז, הפדטה, אחוז. בדיוק ככה, כמו שרשמתי. אתה נכנס לנקודה מיינקראפט, סייבס. האחרים הם לא מעניינים כרגע לסרטון הזה, רק הסייבס. ונגיד אני רוצה לשים את זה שלי, נגיד אני אעשה עתק, נדביק את זה פה. הנה, אוקיי, זה מפה כבר אחרת, יש לי פה כמה. הנה, אני נכנס למיינקראפט. חשוב מאוד גם לסגור אותו לפני שאתה עושה בסינגל פלייר, לפני שאתה נכנס אליו, אם לא יהיה לך לאגים בטירוף. טוב, וסליחה אם גנבתי למישהו את הסקין. טוב, נכנס לסינגל פלייר, מחפש את העולם שלי. הנה, מצאתי New World. הנה, זה העולם. זה נגיד איזה משהו, מכונה קטנה, לא ממש טובה, עדיין מכונה, אין לי כוח להשקיע פה. טוב, אני מאוד מאוד מקווה שעזרתי לכם, ואם אתם רוצים לראות את המכונה הזאת פועלת, אז תסתכלו עכשיו. אני עכשיו אראה אותה. מישהו סתם בא לכאן, הוא רואה שיש דיימונד, בא לחפור אותו, ופתאום התפוצץ. טוב, מקווה שאהבתם את הסרטון. ביי.